ערב טוב לכולם. תודה. אני חייב לומר שבשבילי להיות כאן זה מאוד מיוחד וגם מרשים. לא הייתי פה קודם. שמעתי על הדבר הזה ולראות אותו בעיניים זה באמת דבר שהייתי שמח להיות חלק ממנו, בוא נאמר, בצורה הכי פשוטה. וכשאנשים באים כמה ימים לפני פסח בהרכב כזה לערב כזה של עיון, זה עוד יותר מרשים. אבל עם הערכה, וכמו שאמרתי יש לי הרבה הערכה ואנחנו נגיע לזה בסוף הדברים שהם יהיו מאוד קרובים לתחילתם כי אין לנו הרבה זמן, אבל אני גם אסביר למה יש לי הערכה ולמה אני חושב שכן העתיד נמצא בקהילות מן הסוג הזה. אבל למרות זאת, לא על זה כתבתי בספר שלי. כשאני כתבתי ספר שלם שמנסה להציג את אתגר בנייתה של יהדות ישראלית, לא היה בספר הזה שום דבר על חיים משותפים של דתיים וחילונים, על חינוך משותף, על קהילה, על בתי ספר, על כל הדברים האלה. לא התעסקתי בזה בכלל בספר. למה לא התעסקתי בזה בספר? כי אני מרגיש שכל עוד יש איזו בעיה מובנית במושג הזה של חיים ביחד או שיתוף, כאשר, איך נגדיר את זה? במישור של תפיסות העולם, של תפיסות העומק, לא ברור שיש לזה לגיטימציה אמיתית. אני מסביר מה אני מתכוון. כלומר, כאשר כל אחד, אם הדתי הוא דתי והחילוני הוא חילוני, לכאורה יש קושי אמיתי בסובלנות או בשיתוף. קושי אמיתי, כלומר משהו אינרנטי לזהות הדתית ולזהות החילונית או לתפיסת העולם, שאי אפשר להגיד, טוב, נו, אבל כולם בני אדם וכולם מחייכים והכל טוב ובוא נעשה משהו ביחד ולמה לא, ואנחנו שותפים הרי, החברה הישראלית, היהודית ישראלית, שותפה לכל כך הרבה דברים. כלומר, אפשר להגיד את זה, אבל זה לא פותר את הבעיה. זאת אומרת, אנחנו נשארים עם סיפור מאוד מאוד לא פשוט. אני לא חושב שצריך לתת פה הרבה דוגמאות, אבל במובן הכי פשוט, אם אדם בעל תודעה דתית, בשבילו שמירת שבת זה משהו שלפחות תיאורטית, לכאורה בתודעה דתית חזקה so called, אז הוא צריך להיות מוכן למסור את נפשו על הדבר הזה. וזה דבר מאוד מאוד קריטי. איך הוא יכול להיות שווה נפש ליהודי אחר שמחויב בדיוק כמוהו, לפי תפיסתו לדבר הזה, ועושה את ההפך? יש פה משהו. עכשיו זה נכון, במקום הדתי יותר קל להסביר את הבעיה, ואני חושב שהבעיה קיימת גם במקום החילוני, כי המקום החילוני תלוי באיזה תפיסת עולם, מאיפה באה החילוניות, אבל יש הרבה ערכים שמקובלים, שאנשים, הם מוליכים את האנשים החילונים, והם סותרים דבר, השכן הדתי שלך קורא בתורה דברים בכל שבוע ומחויב לרעיונות ולערכים שבעיניך הם איומים ונוראים. כלומר, יש פה משהו שהוא נותר. אני זוכר שזה הטריד אותי עוד כאשר הקימו לפני הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד, 20-30 שנה. אני זוכר שעקבתי בפליאה, בסקרנות ובהתלהבות אחרי הקמה של בית המדרש אלול בירושלים. ובבית המדרש אלול היה בדיוק את הסיפור, בוא נלמד תורה יחד דתיים וחילונים. ואחד הדברים שנורא הקפידו עליהם, בגלל שכל כך פחדו מסיפור של, כלומר, נורא הקפידו שכל אחד שבא מהמקום הדתי או בא מהמקום החילוני יחזור למקום שלו כשנגמר הערב, כאילו, וישמור על הזהות הזאת, כי אנשים כל כך פחדו מטשטוש הזהות ומדברים כאלה, אז היה בזה משהו שהוא כאילו מצד אחד מאוד יפה, מאוד מפרה, מרתק בהרבה מובנים, אבל מותיר כל אדם במקום שלו. וכאשר מותירים כל אדם במקום שלו, אז לכאורה, כמו שאמרתי, יש בעיה אפילו בלגיטימציה. כלומר, אני יכול לחיות לצד אנשים שאינם דומים לי. אני לא יכול להיות כנה לחלוטין
בחיים שלי לצד אנשים שאני חושב שמה שהם עושים הוא נורא והיום. יש פה איזה בעיה. עכשיו, אם אני לא חושב שזה נורא והיום, אז אולי הזהות החילונית או הדתית שלי היא חלשה או היא פשרנית, כפי שנאמר פה קודם או משהו כזה. יכול להיות, נכון? אז אלא אם כן, וזה האלא אם כן הגדול, אני חושב שזה מה שאני מנסה לדבר עליו. אלא אם כן אני מבין שגם הזהות הדתית וגם הזהות החילונית, או אולי המילה זהות לא מתאימה פה, שתפיסת העולם או המערכת הנורמטיבית הדתית והחילונית הם עדיין בתוך תהליך של חיפוש. הם לא משהו מוחלט, הם מין ברירת מחדל עד שנגיע לנוסחה יותר טובה, שהנוסחה יותר טובה היא מה שאני קורא יהדות ישראלית. כלומר, יש איזה מודל שבמקומות שנותן הרצאות קצת יותר ארוכות אני אוהב לעשות, שכאשר יהודים הגיעו לעת החדשה ונוצרה איזו יכולת לחשוב מחדש איך רוצים להמשיך לקיים את התורה, ואם רוצים להמשיך לקיים את התורה, אז נוצרו בעצם 3 תפיסות. תפיסה אחת שאומרת בוא נוותר על הסיפור הזה, נתבולל בדרך כזאת או אחרת, קולקטיבית או אינדיבידואלית. תפיסה שנייה שאמרה בדיוק מה שעשו אבותינו אנחנו צריכים להמשיך לעשות, וכל השאר זה הסחות דעת והטרדות וניסיונות לבלבל אותנו. ותפיסה שלישית, שהיא התפיסה הציונית בעומקה, יש ציונים אחרים, אבל בעיניי זה לב הציונות, זה מה שנתן לה את האנרגיה, היא תפיסה של התחדשות, שאומרת אותה יהדות שאבותינו מסרו את נפשם עליה, אותה יהדות שאנחנו, והרי זה נכון לכל היהודים שמוצאים את עצמם יהודים במאה ה-19, הם צאצאים של אנשים שבחרו לא להתבולל באלף הזדמנויות שהיו קודם. אז אותה זהות שדבקנו בה כל כך, ושכל כך חשובה לנו, ושאנחנו מאמינים שיש בה בשורה על העולם, ושיש בה אור גדול, היא צריכה ללבוש איזה שהם פנים חדשות, כי משהו השתנה בהיסטוריה, וכי בהקשר הציוני זה מאוד ברור, אני חושב במובן הכי פשוט, שהשיבה של העם היהודי אל הארץ, היא שיבתם של היהודים אל חיי החול. לא שהם חיו באוויר קודם, אבל הם ניסו להשלות עצמם קצת שהם חיים באוויר, במובן שכל עולמם הרוחני וכל עולמם הייחודי כיהודים היה שייך לדלת אמות של בית המדרש או של החיים הדתיים, כאילו. ומעבר לכך, לא הייתה אמירה כאילו יהודית. ברגע שאתה בא ואומר, אני יוצא מן הגלות וחוזר אל הריבונות, אני חוזר אל ההיסטוריה, אני חוזר להיות לוחם, אני חוזר להיות מנהיג, אני חוזר לנהל משק, אני חוזר אל הגוף, אני חוזר אל הלגיטימציה של כל תחומי החיים וכל תחומי ההשכלה, שכאורתודוקסט בגולה הייתי יכול להגיד שזה שטויות של גויים. כשאני מקיים חברה בארץ ישראל אני לא יכול להגיד את זה, ואני חייב לקחת אחריות על כל הדברים האלה. אז הסיפור הזה, זה היהודי החדש מכל ההגות הציונית, אותו יהודי חדש מצריך איזה סוג של קריאה חדשה של היהדות. כלומר, אותה מסורת, ויש, זה אולי נושא להרצאה אחרת, יש במסורת את מלוא הכלים להתחדשות ולהשלכה שלה על מציאויות חדשות. היא לא סטטית באופיה. אז אם אני מבין שיהודים שמגיע עידן חדש לחיים היהודיים, העידן החדש הזה צריך להתבטא באיזושהי יהדות חדשה, שבה האיזונים בין הקודש לחול, נקרא לזה ככה, או האיזונים, גם האיזונים בין היחיד לכלל, הרבה מאוד. כל הסיפור, אני נשאר עם אותה מערכת מצוות בגדול, אני לא עומדת להיעלם, לא השבת ולא עבודה זרה ולא שמיטה ולא כשרות, ושום דבר לא נעלם, ולא לימוד תורה, אבל היחס בין האדם ובין המצוות, האופן שבו קוראים את המצוות, האופן שבו מפרשים את המערכת הזאת, מה העיקר ומה תפל, מה אני דורש מכל אחד ומה אני דורש רק מיחידי סגולה, מה תמיד ומה לפעמים, מה למי שמתאים לו ומה לכולם. כל השאלות האלה מחייבות איזושהי פתיחה ואיזשהו מודל חדש שבעצם הוא לא קיים, אבל
הצורך בו הוא מרחף מעל התנועה הציונית, לפחות מעל אותם כוחות בתוך התנועה הציונית, שאני קורא להם הלב, שחתרו להתחדשות הזאת, כן? ואני חושב שרוב המנהיגים הרוחניים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם של הציונות, היו במקום הזה של יהודי חדש. עכשיו, כשאני מדבר על יהודי חדש, ואני יודע שעומד להיות יהודי חדש, עומד להיות פרשנות חדשה של היהדות, אז עכשיו השאלה של מה אני עושה בינתיים, עד שתהיה היהדות החדשה הזאת, האם אני עושה את מה שאבותיי מהיהדות הישנה עשו, וממשיך את זה עד להודעה חדשה, או שאני פותח את העסק ואומר, לא, אני לא מחויב לשום דבר כזה, כי צריך לחשוב על כל הסיפור מחדש, זה כבר הופך להיות קצת יותר שאלה טקטית, כאילו שאלה של התנהלות ביניים, היא יכולה להיות מאוד דרמטית בהשלכות שלו, כי זה אותן השלכות שהזכרתי קודם, אתה שומר שבת או לא שומר שבת, או איך אתה שומר שבת, היא שאלה מאוד משמעותית, אבל אם אני אומר, אם יש לי בראש, תשמע, השבת היא ערך שאני כיהודי מחויב אליו, ואני מצפה שכל יהודי יהיה מחויב אליו, אבל אני לא יודע איך צריכה להיראות שבת, זה לא ברור לי שהאופן שבו קיימנו את השבת בתוך חברה מסוימת בגולה, הוא בדיוק האופן שבו אני אקיים אותה פה. אז זה שם את העניין במקום אחר. זה שם את העניין במקום אחר. ואז, מה שאני ניסיתי לעשות, כלומר, עוד משהו. אז אמרנו שהרעיון של היהדות הישראלית, או היהודי החדש, מרחף ממעל הסיפור הציוני. אבל יש פה סיפור קצת טרגי, והוא שהוא נשאר מרחף ממעל. כלומר, לא נוצרה יהדות ישראלית. יש הישגים גדולים מאוד למהפכה הציונית בתחום התרבותי, ההישג הכי גדול זו השפה שבה אני מדבר איתכם, שהיא נס גדול, היא הישג עצום של המפעל הציוני, אבל זה לא מספיק. אני חושב שכמערכת נורמטיבית, בהנחה שאנחנו לא רוצים להיות חברה שמסתפקת בחוק שאומר רק מהם הדברים שממש בלתי נסבלים, ואם תפר אותם אני אשים אותך בכלא, אלא נורמות, חברה שמחפשת נורמות, שזה מה שבמינוח היהודי שלו נקרא הלכה, כן? היצירה של הלכה ישראלית לא נוצרה. כלומר, אין לנו מערכת נורמטיבית שמוסכמת, או אפילו איזה שלד בסיסי שמוסכם. כלומר, אני כן, וזה פה אני אולי קצת חוזר לסיפור של דתיים חילוניים, למה גם בחזון העתידי שלי נקרא לזה ככה, שיש יהדות ישראלית, עדיין יכול להיות שיש דתיים וחילוניים, כי יש סגנונות חיים שונים, ודגשים שונים שאנשים רוצים לתת בחיים שלהם. אבל זה בהנחה שבתשתית אנחנו מצליחים לכונן איזשהו עמוד שדרה נורמטיבי שהוא משותף, כלומר שהוא מקובל על כולם כמשהו שאנחנו לפחות צריכים לחתור אליו, או שזו הנורמה שאנחנו כחברה רוצים לבסס. ומעבר לזה, עכשיו, אנשים, ברגע שזה הסיפור, כלומר יש לי איזשהו גרעין נורמטיבי שהוא המחויבות היהודית שלנו כחברה, שלנו כבני אדם, שלנו כמשפחות, שלנו כקהילות. והבסיס הזה יש בתוכו עושר של פרשנויות ועושר של סגנונות בין אנשים שונים, אולי בין תקופות שונות בחיים של אותו אדם, אולי בין מצבי נפש. אז זה פתאום כל הסיפור הזה של דתי חילוני הופך להיות עניין של לייפסטייל כזה, כאילו. ואז זה נפלא שכולם גרים ביחד, כמו שתמיד זה טוב לערבב סגנונות חיים וטיפוסי אנשים. אבל זה אחרי שאנחנו מצליחים לעשות את מה שלא עשינו עד עכשיו. למה לא עשינו עד עכשיו? הפרויקט הזה הונח בצד מכל מיני סיבות. זאת אומרת, אם אחד העם, למשל, חלם על זה זה היה מזמן, אבל לא משנה. אם אחד העם חלם על זה שאנחנו נבנה בארץ ישראל מרכז רוחני, נפתח פה איזשהו מודל אלטרנטיבי של יהדות, ולאט לאט גם יבואו היהודים והתלהבו מזה, יאגרו לפה, לא יאגרו לפה, זה אפשר להתווכח איתו ועם אחרים, או לא אחד העם אלא אחרים, כמו התנועות החלוציות,
שרצו להכשיר את כל הנוער בגולה להיות חלוץ ולהיות סוציאליסט, ואז עם תודעה מעמדית וציונית וחלוצית יבואו לארץ. זה היו התוכניות, אלה היו התוכניות. אם נחזור לשנות ה-30 ונשאל את ראשי היישוב פה, כאשר רוב עצום של העם היהודי נמצא באירופה, ופה נמצא איזה קומץ אוונגרדי קטן, אומר, אוקיי, שם נמצא עורף אינטלקטואלי עצום, המון דיונים נעשים שם, אנשים גדולים כותבים טקסטים ומתווכחים ודנים, ופה בארץ, אוקיי, עסוקים בלכונן את העברית, בלכבוש את העבודה ואת השמירה, ובלהתחיל לכונן פה יישוב עברי חדש, אבל הכל לאט לאט, ואז פתאום, מתחוללת הטרגדיה הנוראה של השואה וקורטת את יהדות אירופה. והיישוב הקטן פה, שעוד בכלל לא הספיק, התחיל עם הניסויים הקטנים האלה, מה שעשו, הניסויים מאוד מרשימים, מה שעשו בקיבוצים למשל, ניסיון ליצור טקסטים חדשים, ליצור יהודי חדש, מודלים שלא החזיקו בסופו של דבר יותר מדור וחצי, אבל גם ביאליק, לא בזירה הקיבוצית, בזירה הבורגנית נקרא לה, מנסה בעצמו לכונן, לשים זרעים של יהדות ישראלית. אני חושב שגם לא מעט מהמנהיגים הדתיים של אותה תקופה, מהרבנים, גם כן התחילו להגיד, אנחנו פה בונים פה משהו אחר. אבל העסק הזה לא היינו פנויים לטפל בו, בגלל שהצורך הזה, פתאום היישוב הקטן והדל הזה הופך להיות המקום שקולט את שארית הפלטה, המקום שנלחם על חייו, שבונה פה מדינה מול עולם עוין, שצריך לבסס פה כלכלה בשביל מאות אלפי עולים שבאים משום מקום אל שום מקום. אז באמת היינו עסוקים המון שנים. בעצם האתגר הציוני הוא אתגר גדול, ואני חושב שלא היינו פנויים באמת לפרויקט התרבותי, לפרויקט הרוחני, לבניין אותה יהדות ישראלית. יכול להיות שעכשיו, אני חושב שמה שקורה בשנים האחרונות זה שפתאום נפתחות העיניים, נפתחות האוזניים לחשוב על השאלות האלה מחדש. אני את הרעיונות, את האמירה הזאת שהתורה חייבת לעבור התחדשות משמעותית, ושהיא חייבת לקבל, איך נקרא לזה, פנים חילוניות יותר, זו מילה בעייתית כי מיד נשמעת כיף. אבל בסדר, איתכם זה בסדר. אז אני אומר, הרעיונות האלה שצריך לדרוש את התורה מחדש ושצריך לעשות, ושהעם ישראל צריך לקחת מחדש אחריות על התורה, מלווים אותי המון שנים. כאשר אני התחלתי לדבר על זה, לדעתי אף אחד לא כל כך הבין מה אני רוצה, ואני רואה היום שיש המון קהל. משהו השתנה בשנים האחרונות, משהו נפתח גם בחברה דתית, גם בחברה החילונית, ואני חושב שזה סימן שאנחנו בשלים למה שקראתי בכותרת ההרצאה, לקפוץ למים. כלומר, לא להסתפק בעניין הזה שאנחנו מכבדים דתיים את החילונים וחילונים את הדתיים, ואומרים, היי חבר'ה, אנחנו עם אחד, אנחנו צריכים לחיות ביחד, זה הדבר הכי נורמלי והכי מתבקש, ובואו נבנה את החינוך שמוצא את המשותף וכו', אלא להעיז לגעת בעצם העניין, מה התורה אומרת לנו. אנחנו בעלי האחריות על התורה, ואנחנו צריכים לפרש אותה לדור שלנו, לא הם, לא הדתיים, לא חכמי הדורות הקודמים, לא הסנהדרין שתיפול יום אחד מהשמיים עם איזה פירוטכניקה, אלא באופן ציוני, בדיוק כמו שלא חיכינו למשיח ואמרנו אנחנו נבוא ונעשה, והגאולה וקיבוץ הגלויות יקרו מכוח המעשה האנושי והתחבולה הפוליטית, ולדעתי גם הסיוע המאוד ברור מלמעלה, אבל על זה אפשר להתווכח. אז אני חושב שאותו דבר גם פה, בשביל לקחת לעצמנו מחדש את היהדות ולעצב עבור החברה הישראלית את היהדות שלה, אנחנו צריכים להיכנס לעבודה שהיא עבודה אינטלקטואלית, עבודה תרבותית. אני לא חושב שהיא תקרה כתוצאה של איזה מוסד מכובד שיום אחד יושיב את עצמו על העניין, אלא כתוצאה של איזשהו הלך רוח ושל מגוון ניסיונות שמשהו מהם או כמה מהם יתפסו. תודה. בוא תמשיך איתנו, כי אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות הבהרה,
בסדר? ואחר כך אנחנו נעבור אל הבאים. אני ממש ארצה שאתה תענה בקצרה. טוב, את השאלה שלי אני אשאיר לאחר כך אולי, כי יש פה שאלה של תומר מהמכינה, והשאלה שלו, וואו, אני שומעת פה את... איפה? נעים מאוד, תודה תומר. השאלה שלו הייתה ככה, ואני משאירה את זה במקום שאלה, האם בכלל ניתן להכניס, לדעתך, למצב של תודעת חיפוש, את אותם הצדדים הקיצוניים של הסקאלה הדתית, ואם לא ניתן, אז כיצד מגיעים לאותו עמוד שדרה יהודי שמאפשר חיים בסגנונות שונים, אם לא תהיה את ההסכמה? לא, התשובה היא לא. כלומר, אי אפשר, ואני לא חושב שצריך. אנחנו צריכים לבנות מיינסטרים. תמיד יהיו אנשים שיהיו מחוץ למיינסטרים, זה טבעו של עולם. כל ההלכה שאנחנו מקיימים, ההלכה המוכרת לנו היא הלכה של הפרושים, היו אחרים, הם נשארו בצד. אני חושב שאם מתפתח מיינסטרים ישראלי, מי שלא יצטרף אליו, בסופו של דבר ימצא את עצמו בצד. ניתן להיסטוריה לשפוט. אוקיי, שאלה נוספת שהגיעה לפה לכאן מבוגרת יחד, אני משאירה לחלק השני שמתעסק כבר עם הנושא שלנו ביחד, היא תהיה אז מאוד מאוד רלוונטית ואני אשמח ואני אעלה אותה בפני יואב סורק. השאלה שאני רציתי לשאול אותך, מכיוון שאתה מדבר על זה שאנחנו עכשיו צריכים לבנות, בעצם להכין לעצמנו את אותו עמוד השדרה הנורמטיבי, ואתה אומר הישראלי החדש לא קיים, אז השאלה היא האם זה לא תהליך שלעולם לא יכול להסתיים, מכיוון שכל הזמן אנחנו משתנים, כל הזמן החברה הישראלית מתפתחת? גם פה אני אגיד לא. תראו, יש שינויים שקורים תמיד, ומי שמכיר את תולדות התורה שבעל פה ותולדות ההלכה יודע שגם כל הזמן משתנה, ויש שינויים מז'וריים, שינויים שקורים פעם בהרבה מאוד דורות, שבהם כל התשתית של החברה, או כל תשתית החשיבה, או כל הקונטקסט שבתוכו התרבות פועלת משתנה. המעבר הזה, אני חושב שאנחנו אחרי שני מעברים כאלה, מעבר אחד מגולה לריבונות, ומעבר שני מחברה קדם תעשייתית ותעשייתית לחברה טכנולוגית מודרנית, שנכון שפה השינויים, עד שאנחנו מספיקים לדבר, כבר נוצרו עוד כמה, אבל בקונספט אני חושב שכשיש שינויים מאוד גדולים, הם מחייבים התמודדות פחות אבולוציונית, מאשר שינויים שכל הזמן קורים, והמערכת היא גמישה כדי לחיות איתה, היא לא צריכה בשביל זה ליצור יהודי חדש, היא פשוט צריכה לעשות יהודי מעודכן. זה תמיד אפשר. אוקיי, תודה רבה. די מאתגר לגישה שלנו פה.